היי גייז, מה קורה? אומייגאד, הקול שלי מזעזע. אם אתם עוקבים אחריי ב-Behind the Backsheets, אתם יודעים שאני פשוט עוברת משהו עם הגרון והאוזן כבר כמה ימים. אומייגאד, אני נשמעת כמו גבר. כנראה שהייתי צריכה לחשוב על זה לפני שהתיישבתי לצלם היום סרטון כל כך חשוב, אבל לא נורא. אנחנו התכנסנו כאן למטרה מאוד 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 חשובה, ואני מתה לנסות את הפלטה הזו, אז אנחנו נעשה את זה גם עם הקול של גבר שיש לי היום. אוקיי, אז אני ממש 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 מתרגשת, כי יש לי כאן את החבילה שקיבלתי מטאטי ביוטי. אני רוצה לציין כמה דברים עוד לפני שנתחיל ממש עם הפלטה. קודם כל, היי. היא מהממת, אני מתה עליה, חייבת להגיד את הדעה האישית שלי, קצת פחות אוהבת את כל הגליטר שכאן, אני מבינה את הרעיון, אבל זה גורם לה לראות קצת מלוכלכת, והיא כל כך לא, היא כל כך אסתטית ונקייה, אז זה מרגיש לי קצת מוזר וקצת לא היא, אבל סבבה. אני רוצה לציין שאחד הדברים הראשונים ששמתי לב אליהם זה שהפלטה הגיעה בתוך נייר כזה, שאני חייבת למצוא ספק שיכול לתת לי את זה, כדי שהפלטה שלי גם תגיע בדבר כזה, כי זה הרבה יותר טוב לאיכות הסביבה מהפצפץ שאני משתמשת בו. פשוט יש בעיה עם זה שפלטות נשברות. אז אם יש למישהו מושג איפה אני יכולה למצוא ספק בישראל שיספק לי כזה, בבקשה תרשמו לי למטה בתגובות. אני לא רוצה יותר מדי לעשות סקירה על הדבר הזה, כי אני בטוחה שכבר, אם זה מעניין אתכם, בטוח כבר ראיתם. אני רק אציין שאני מאוד אוהבת את המגע של הפלטה. בעיניי העיצוב, שוב, כאילו קצת משעמם. פעם איפור תמיד היה נראה ככה, שחור, נקי, מקצועי, אבל בעידן שכאילו יש כל כך הרבה מותגים וכל אחד מנסה כזה לרגש ולעשות דברים מיוחדים מבחינת עיצוב, אני לא אגיד שזה אני מוכזבת, כי זה נראה נקי ויפה, מקצועי מאוד, אני לא יודעת בדיוק מה המילה, כאילו מאוד פיין, כאילו מאוד יוקרתי, נראה סבבה, משדר לי משהו טוב, אבל לא יודעת, חסר לי פה איזה משהו, איזשהו טאץ', איזה משהו. אבל בפנים באמת סופר איכותי, הפלטה נראית מעולה, המרה גדולה ויפה, ואני חייבת לציין שאני מאוד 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 אוהבת את הקונספט שטאטי עשתה, אני לא ראיתי אף אחד אחר ever עושה את זה, שבעצם יש פשוט את שמות הגוונים ואת שמות המרקמים. הנה אתם רואים את עצמכם שם, היי! אני רוצה להגיד שפו לטאטי, כי באמת זה רעיון מבריק, מצחיק שאמרתי מבריק, זה כאילו בלבל אותי כי הצליות מבריקות. באמת מהמם, הפלטה עולה $48, שמחיר מצוין. כמובן אני ראיתי ברשת, אני רק רוצה להגיד, ראיתי הרבה אנשים ברשת כאילו משווים בין הפלטה שלי לפלטה של טאטי, וכמובן מחירים, משוואת מחירים. תקשיבו, אני לא יכולה להתחרות עם מותגים אמריקאים, אני לא יכולה להתחרות עם שוק שיש לטאטי בעצם, עם כמות העוקבים שלה, אני מניחה שהיא יצרה הרבה יותר פלטות ממני, אין לה את עניין משרד הבריאות בארץ. זאת אומרת, אני יכולה להבין מהצד של הלקוח למה הוא עושה השוואות בראש שלו, אני גם כזו, אני גם עושה השוואות בראש, אבל אני רק רוצה להגיד שאי אפשר לצפות מיוצר כאן בארץ או מותג קטן ישראלי, שהוא יכול להתחרות מבחינת מחירים עם מותגים הרבה יותר גדולים שהם בארצות הברית וכו'. וכן, טאטי, עם כל הכבוד לה שהיא יוצרת, יש לה מיליונים ומיליונים של עוקבים ומיליונים ומיליונים של צפיות, ולכן אני מניחה לפחות עשרות אלפי יחידות נמכרו, זה כבר sold out, אז אני רק יכולה לשער כמה היא באמת יצרה, ולכן ככל שאתה מייצר יותר, העלויות הן קצת יותר זולות, ויש כאן פחות עניין של סיכון, כי השוק הרבה יותר גדול. אז אני רק רוצה להגיד את זה. מהבחינה של גוונים, גם ראיתי כאילו השוואות בין הפלטה של טאטי לפלטה שלי, אני יכולה להבין למה שוב עושים את ההשוואה הזו, אבל בעיניי הפלטות שלנו לא דומות כל כך, ואפילו הייתי אומרת מאוד משלימות אחת את השנייה, ואני חושבת שאם את חובבת איפור כמוני, הפלטה הזו לא מרגישה לי מיותרת בכלל, היא מרגישה לי ההפך, מאוד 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 שימושית,
שוב, גם יש קצת את הדיבור שהפלטה קצת משעממת. אני לא חושבת שהפלטה הזו משעממת, כי אני חושבת שבואו נגיד את האמת, לרוב אנחנו משתמשים בגוונים האלו, היומיומיים, הניטרליים, כל מה שקורה כאן, ובנוסף לזה באמת יש כאן המון המון דברים שהם לא משעממים, כמו כל הגליטרים והגוונים האלו, והגוונים האלו שלגמרי אפשר לעשות משהו קצת יותר מעניין, גם הכתום אפשר לעשות הרבה דברים מעניינים. יכול להיות שיש קצת מיותר במה שקורה כאן, כאילו, אבל שוב, כל אחד הוא מרקם אחר. אז אם את באמת באמת אוהבת איפור, את מאפרת מקצועית, את אוהבת את עולם הזה של יוטיוב, את כבר יודעת, ואני לא צריכה להגיד לך כמה זה חשוב שיש מרקמים שונים, ולמה צריך מת, ולמה צריך מבריק, וכו'. מהרושם הראשוני, עוד לפני שנגעתי בצלליות, אני רוצה להגיד שהרושם הראשוני שלי הוא באמת מאוד מאוד חיובי לגבי הפלטה. בואו נתאפר עם זה ונראה איזה מין לוק אני מצליחה לייצר ומה דעתי על האיכות של הצלליות. זה מה שבסופו של דבר הכי הכי חשוב. אני רק אגיד שקצת חם לי. חשבתי שאני ילד והחורף יגיע וכבר לא יהיה לי חם, אבל כנראה שאני עדיין הורמולנית. נשים טיפה פריימר, טום פורד פריימר. אני אקרב אתכם בשביל שתראו את כמת איפה שאני צריכה לעשות את הבוטוקס. רגע, תבואו להיות יותר קרובים אליי. מעולה, עכשיו אנחנו קרובים, אתם יכולים לראות את העיניים שלי טוב, אתם יכולים לראות את הקריסינג של הקונסילר. אנחנו נתקן את זה עכשיו עם הפריימר. מישהי אמרה שזה הרבה יותר מרגש מסתם לקבל עוד פלטה בדואר, לקבל פלטה של מישהי שאת מאוד מאוד אוהבת. וזה היה מאוד מאוד מחמיא שמישהי אמרה את זה עליי, ואני יכולה להגיד לכם שאני עכשיו אומרת את זה על תתי. זה הרבה יותר מרגש לקבל מוצר בדואר של מישהי שאת אוהבת, שאת תומכת בה, ושאת מתרגשת בעיקר בשבילה שהיא עשתה את זה, ואת שמחה שאת יכולה בעצם לתמוך בה. אוקיי, אנחנו, אני חושבת שאני הולכת להתחיל עם המט הזה, שקוראים לו סוב. אוקיי, ובואו נראה מה קורה. אני מטשטשת את זה כאן, בואו נניח קודם, ונטשטש. אוקיי, צללית מעולה, אני כבר רואה. האמת שמאוד מאוד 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 מזכיר לי את המרקמים של הפלטה שלי, אני חייבת להגיד. הגוון הספציפי הזה קצת יותר כתום, לא, קצת יותר אדום מהגוון go-to שלי, שזה, הייתי אומרת, הגוון הכי דומה מהפלטה שלי לפלטה הזו. מאוד קל לטשטש, עובד נהדר, מהמם. אני עוברת למברשת נקייה ופשוט ממשיכה קצת לטשטש. אני רוצה שהכל יהיה מאוד מאוד רך היום. אומייגאד, הקול שלי. מה יהיה עם הקול שלי? ניקח קצת מהסטורי הזה, מהכתום הזה. אני, יש לי לוק בראש שאני רוצה לעשות. מורפי M433. קצת מהגוון הכתום הזה. זה קטע, זה ממש ממש מזכיר לי את הפלטה שלי מבחינת תפקוד הצלליות, לפחות המט. גם מבחינת רמת הקיקבק שיש בפלטה. והcolor payoff הזה בעצם, שמצד אחד יש המון המון פיגמנט, אבל מצד שני עדיין קל לטשטש אותם, את המטים. אני מרוצה, מן הסתם, אם זה דומה לפלטה שלי, אז אני ממש אוהבת. מהמם. אני קצת יותר מדויקת פה עם הכתום הזה, אבל אני בכל זאת יחזור למברשת הגדולה יותר עם הצללית הראשונה ונטשטש. אני עוברת למברשת עוד יותר קטנה, M456 של מורפי, ומשתמשת עכשיו בריטואל בחום הקל הזה. אני עדיין עם המטים כי אני עדיין בונה את המבנה של העין שאני רוצה. אז אני אקח את זה על הזווית החיצונית של העין, ואני ממשיכה פשוט לבנות את הבסיס. הגוון הזה קצת יותר קשה לטשטש אותו, אבל זה טוב, כי אני רוצה שהחום הכהה הזה לא ייעלם. אז זה פשוט גוון שקצת יותר קשה לעבוד איתו, אבל זה לא שאני לא אוהבת אותו, you know what I mean? פשוט צריך לקחת את הזמן לדייק. נמשיך לטשטש את זה. זה נראה טוב. זה נראה מעולה. אני ממש אוהבת איך שכל הצלליות מטה האלה עובדות נהדר אחת עם השנייה. זאת אומרת, אני יכולה לחזור, להוסיף, להמשיך לטשטש, וזה לא מוריד את מה שמתחת, אלא פשוט מתמזג בצורה ממש ממש טובה. אז בוא נגיד שאת הצלליות מט אני ממש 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 אוהבת. נעשה טיפונת הילייט עם הגוון הזה, זה אורה
במרקם המטלי. אז נעשה פה הערה קטנה. וואו, אני ממש צריכה לעשות גבות. אני מרגישה שאני אומרת את זה כבר שנה, אבל זה בגלל שאני מנסה לגדל אותם ולהעלים כמה שיותר את הפיגמנט שיש לי, הפיגמנט האדום שנהיה לי בעקבות ה-HD brows שעשיתי, שאני כבר לא מעוניינת להמשיך לעשות. כן, בגלל זה אני כרגע עדיין לא ממש נוגעת בגבות שלי. מאותו גוון אני אקח טיפה, נעשה קצת הערה כאן בזווית הפנימית, וזה רק אני, או שהצללית הזו יכלה להיות קצת יותר פיגמנטית. רגע, בוא נעשה סוואץ' שאני מנסה להבין. יש משהו בצללית הזו שאני לא מאוד אוהבת, אני לא יודעת להסביר. יש משהו בצללית הזו, במרקם המטלי, שפשוט מתפזר לי כמו קצת נצנצים, ופחות הצללית שהייתי רוצה לעשות את זה. אתם רואים? זה פשוט נורא נורא מבליט לי פה. את הכל אני חושבת שאני קצת פחות אוהבת, אבל זה בסדר. יואו! אתם לא מבינים, פתחתי עכשיו את המגירה להביא מגבון לנקות את האצבע, ומצאתי את הדבק ריסים שלי שחיפשתי כל כך הרבה זמן. מעולה, אני צריכה אותך בשביל הלוק. עכשיו אפשר להדביק ריסים. אז בא לי קצת לשחק עם הפלטה ולא רק לעשות דברים ניטרלים ניטרלים. אז אני חושבת הצללית הזו ממש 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 קורצת לי. אתם רואים אותה? קוראים לה פואט וזה במרקם של סיקווין. אז מעניין אותי מברשת או אצבע. יואו, היא כל כך יפה. אתם יודעים מה? נראה לי אני צריכה אולי לשפריץ את המברשת טיפה. רק שלא יהיה לי מלא פולאוט. יכול להיות שהייתי צריכה להשתמש באצבע. יואו, היא כל כך יפה, זה בורדו עם נצנצים כחולים כאלה. בואו נשים את זה על כל האפף. יואו! אומייגאד, היא ממש יפה. וואו! היא מיוחדת. אתם רואים כמה היא מיוחדת? אני כן חושבת שזה חשוב אבל להשפריץ את המברשת. אז אני אעשה את זה עוד פעם. יופי, אשלי. לכלכתי את כל המראה עכשיו עם הפיקס פלאס. אוף. יואו, איזה גוון היסטרי! אימאלה, היא אפילו יותר יפה על האפף ממה שחשבתי. חשבתי שאת כל הנצנצים הכחולים האלה לא ממש נראה, אבל לגמרי רואים אותם. זה יפה. זה ממש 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 יפה. אני טיפונת עולה רק בשביל לטשטש את הנפילה של האפף שלי. ונחזור למברשת טשטוש ופשוט נטשטש את זה ונראה. יו, הצללית הזו מושלמת, מושלמת. וואו, ממש, ממש, ממש וואו, ממש וואו. אין לי מילים. ניקח טיפה חום, מה נעשה? ניקח טיפה חום פה. מהסיקווין, מנסים מתחת. גם זה מתפקד מדהים. אני פשוט ממשיכה לטשטש פה את העניינים ו... להכניס עוד גוונים ולמזג ו... תקשיבו, אני מאוהבת. זה כל כך יפה שלא בא לי להרוס את זה, אבל אין סיכוי שאני עושה סרטון כזה בלי להשתמש בנצנצים. אני חייבת. אני חושבת שאני אשים קצת מזה מעל, או זה. יואו, מה נשים מעל? יואו, אני לא יודעת. טוב, בוא ניגע בהם כדי להחליט. אומייגאד, זה? שים את זה מעל. או נשים את זה מעל? אימאלה, מה נשים מעל? אומייגאד! זה מדהים. יואו. אני בשוק. זה מהמם. אני לא רוצה שהכל יהיה כהה מדי, אז אני חושבת שאני אלך עם הנצנצים האלו, אורה, ועם האצבע, נראה לי אני פשוט... אני אתפח את זה מעל. יואו, בבקשה שזה לא ירוס את הלוק. יואו, איך זה נתפס? אמא! כאילו... מן הסתם יש פה נצנצים, אז מן הסתם יש כמה שנופלים לי על הלחי, אבל יחסית, לא כזה הרבה. אוקיי, עכשיו פשוט נגעתי בעצמי פה. אומייגאד, אני מלכלכת את הכל, כי אני כל כך מתלהבת שאני מלכלכת פה את כל מה שקורה. אוקיי, אשלי, keep it together. אני יותר מדי מתרגשת. ואני לא כל כך מרגישה טוב. יואו, כל היד שלי נצנצים. כולי נצנצים. אומייגאד, הם פשוט נדבקים אבל. יופי, אשלי, כולי נצנצים. זה באשמתי, לא באשמת הפלטה. אוקיי, יש נצנצים על כל הפנים. אני אנסה עם המברשת פשוט טיפה לדייק את מה שקורה כאן. איך הם נתפסים? בלי איזשהו דבק, בלי כלום. מעל צלליות אחרות. זה מעולה.
תקשיבו, זה מעולה, אומייגאד, זה מעולה. רק שאיזה בסה שרסתי את הכל עם נצנצים על כל הפרצוף. ואין לי, להגיד לכם את האמת, אין לי באמת כוח להתחיל להביא לפה מייקאפ וכאלה. אוקיי, אני הולכת לשים מסקרה ואולי קצת ליינר וריסים. הלוק הזה הפך להיות הרבה יותר חגיגי ממה שתכננתי. לריסים היום אני הולכת להשתמש בריסים של אדווה אל מקיאס, מאפרת ישראלית שיש לה מותג משלה, תראו איזה יופי, ויש לה גם כל מיני טולס כאלה, הם מאוד מאוד מקצועיים. אם אתם מאפרים אתם ממש ממש תעריכו את זה, זה נגיד בשביל ערבוב של חומרים, מייקאפים, נצנצים, whatever, זה מושלם. זה גם נראה ממש ממש טוב. לפני זה נעשה קצת ליינר, מרגיש לי צריך. הריסים האלה של אדווה פשוט מעולים, כי אני מקווה שאתם רואים את זה, בעצם עמוד השדרה של הריס שקוף לגמרי, אפשר כמובן לגזור את השפיצים, לגזור את הריס שיהיה בדיוק בגודל שלכם, אבל זה כל כך כל כך מוערך בעיניי שעמוד השדרה הוא סיליקוני גמיש ושקוף, כי אלה שזה נורא נורא שחור אז חייבים לעשות את זה עם ליינר, פה במקרה עשיתי ליינר, אבל לפעמים לא רוצים. בואו נמדוד רגע, נראה לי אני לא צריכה לגזור את זה. אוי, הם גם קצת דביקים, בואו נראה, זה מעולה. יו, הריסים האלה טובים. אז זה מרזיק את זה, תראו, זה מרזיק את זה ככה. יו, זה מעולה, יש לי עוד כאלה? יש לי עוד כאלה נגיד, יש לי כזה, כאילו כל מיני כאלה שאני, אם אני לא טועה זה של לייף, אבל זה פי אלף יותר נוח, הוא קטן, הוא מדויק, הוא פשוט, זה מעולה, ממש מעולה. בוא נקווה שחיכיתי מספיק זמן עם הדבק, למה אין לי סבלנות. יו, אני יכולה על השפיץ הזה, אני יכולה פשוט עם השפיץ להיכנס לכל מקום שאני רוצה להיכנס. יו, זה מעולה. יו, איזה מכשיר מעולה. בזמן שהריסים שלי מתייבשים, אני אשים משהו על השפתיים. זה שלחו לי מזמן ועוד לא יצא לי לנסות אותם. זה של YSL, ואיך הם קוראים להם? The Slim, וזה מספר 17. מאוד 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 יפים וכזה אלגנטיים. אני לא יודעת כמה זה נוח המרובע הזה, מה אתם רואים? בוא נראה. וואו, כמה שזה לא נוח להניח, תראו זה גם נהיה כזה כבר מגיל כזה בסוף. זה פשוט מוכיח שאפשר להתחכם כמה שרוצים, אבל בסוף עיצוב זה חשוב, אבל הנוחות של המוצר זה הרבה יותר חשוב. טוב, הכי קשה לי בעולם לדייק עם זה. אני אשתמש במברשת שפתיים, the pucker up, כדי לדייק את זה, כי זה פשוט אי אפשר. יש לאודם הזה גם ריח של אודמים של פעם, שאני פחות אוהבת. נגיד אם הייתי צריכה לדמיין ריח של אודם משנות ה-30, ככה הייתי מדמיינת את זה, זה כזה ריח של בוסם של מבוגרות כזה, לא, לא, לא לטעמי. כל כך חם לי, שאני בטוח כבר מבריקה, אבל that's how it is. אוקיי, חם לי. אני אוהבת את מה שקורה כאן. אוקיי, בואו נוריד את זה ונקווה לטוב עם השיער. תקשיבו, אני מאוהבת עם מה שקורה על העיניים שלי. זה כל כך אני, אומייגאד, מרגיש לי שאולי אני אובר מחמיאה לעצמי עכשיו, אבל מרגיש לי, אומייגאד, הקול שלי מזעזע, אבל מרגיש לי שיש הרבה במשותף ביני ובין טאטי, בהיבט של, כאילו, אני חושבת שהטעם שלנו באיפור מאוד מאוד דומה, ואני חושבת שמה שאנחנו מחפשות באיפור מאוד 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 דומה, ולכן אמרתי, זה כאילו מאוד הגיוני לי שאנשים משווים בין הפלטה שלי והפלטה של טאטי, ומבחינתי כבוד גדול שבכלל עושים את ההשוואה הזאת, אז תמשיכו להשוות ביני ובין טאטי, הכל טוב. אני חושבת שזו פלטה מהממת, משתלמת, נהדרת, המתים טוב. כל צללית שניסיתי היום באמת הייתה טובה. המבריקה הבהירה זה לא שהיא לא הייתה טובה, פשוט זה כאילו לא מחמיא לי, כי אני צריכה לעשות גבות. בקיצור, פלטה באמת מהממת, אין לי משהו להגיד עליה, אין לי משהו להגיד רע עליה, היא מושלמת, תקנו אותה. כיף ממש ממש לראות את המוצר הזה ולגעת במוצר הזה ולראות כמה הוא באמת טוב,
ואני לא מופתעת, כי אני חושבת שכשיוטיוברים מוציאים מוצרים, הם בסוף מוציאים את המוצרים הכי טובים, כי אנחנו מתנסים בהרבה מוצרים, אנחנו יודעים מה הקהל שלנו אוהב, ובסופו של דבר גם זה השם שלנו, וזה מאוד מאוד מפחיד גם להוציא משהו שהוא פחות ממושלם. בואו נשאל את אריה מה דעתה. אריה, tell me if you like mommy's makeup today. Come here. Yeah. You like it? What does it look like? Like pink. What do you like about my makeup? מה את חושבת? ליפסטיק ותנצנצים. את אוהבת את הליפסטיק ותנצנצים? גם אני אוהבת את הליפסטיק והנצנצים. בואי נגיד ביחד לכולם ביי ביי. ביי ביי. בואי נגיד ביחד. Ready? אם אהבתם את הסרטון, לא לשכוח לעשות לייק. ואם אתם עוד לא רשומים לערוץ שלי, זה הזמן להירשם. לחיצה על הכפתור סאבסקרייב או הירשם כמנוי, ולא לשכוח להפעיל את הפעמון. עכשיו אנחנו מוכנים להגיד לכולם ביי ביי. 3, 4, ו... ביי ביי!